צר לי לחלוק על סנדי. אם זה נכנס, אם המשפט העות'מאני נכנס בגדר indigenous law או לא, בהגדרה המדויקת, זה ויכוח, אבל אי אפשר להסתכל עליו באותה מידה שאפשר להסתכל על המשפט המנדטורי, ואני אתן פרק שלם מהדוקטורה שלי בשנייה. ההסתכלות של האימפריה הבריטית הייתה כמו גלגל עם חישורים. זאת אומרת, מה שבמרכז הוא בעל זכויות מלאות וריבונות מלאה, מה שבצדדים מסביב, כמו בגלגל של האופניים, הוא בעל זכויות מופחתות וריבונות פחותה. למשל, תושבי מדינת ישראל, תושבי ארץ ישראל, פלסטינה המנדטורית, נקראו סאבג'קט, אוקיי? התפיסה של המשפט העות'מאני הייתה שונה לגמרי. זו הייתה תפיסה שהייתה אחידה לכל אורך שטח האימפריה שמבוססת על אומה ומילת. זו תפיסתי. אני מקווה להמשיך את הוויכוח הזה יום אחד על כוס קפה או מה שלא יהיה. תודה.